יש דבר שנקרא טלקינזיס. טלקינזיס זה אומר שאני מסוגל למקד את כל האנרגיה בחפץ, כמו זכוכית מגדלת, שאנחנו עושים ככה עם משקפיים ואז נשרף. כן. יפה. אני הבאתי לפה בכוונה, באתי פה עם משקפיים שהם עשויים מסקסוגת של פחם, קרבון, שזה פחם ופלסטיק ביחד. כן. היתרון שלהם שהם קלות. הם כן. קלות. היתרון, החיסרון, שהם לא מברזל. ברזל זה חומר שאנחנו יכולים למגנט אותו. כן. עם טבעת, עם שעון, עם כל דבר אחר. Mm-hmm. ולכן אני רוצה לנסות דווקא משהו שאת תעשי. אוקיי? אני אעבור לצד שלך. כן. נביא כזאת. לא, מספיק. רואים? אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות זה דבר הבא. אני לא מבטיח. אני מדגיש שאין לי כלום בידיים, את יכולה לראות. אין לי טבעת, אין לי שעון. אני אמון. פה אני שם. אין לי אצבע מיוחדת, אין לי כלום. אוקיי. מה שאני מבקש זה דבר כזה. תקחי את היד שלך, תעשי ככה. יפה. תסתכלי על הכף יד הזאת 10 שניות. תדמייני שכל הגוף שלך, כל הגוף שלך משדר אנרגיה רק ליד ימין. רק על יד ימין. יד שמאל תעזבי. תשאירי אותה בזווית כזאת, אבל תסתכלי על יד ימין. אוקיי? 3, 2, 1. זהו, תסתכלי על יד שמאל. תדמייני את אותו דבר. כל הגוף, סוג של איזה זרם חשמל כזה, שהוא עובר ומגיע ליד שלך. אוקיי, את יכולה להניח את הידיים. לא? כן. שימי לב מה אנחנו הולכים לנסות. אנחנו הולכים לקחת את המשקפיים ולנסות להזיז אותם דרך מגנט. אבל כן. מגנט על חושי. לא אני עם האצבעות. אין חוטים. כן. אין מגנט, אין כלום. אין לי אפילו שעון שתגידי בתוך השעון יש מגנט. אין את זה. כן. אוקיי? כן. מה שאני מבקש ממך שתניחי עליי את היד. אוקיי? בצורה כזאת. כן, תניחי עליי את היד בצורה כזאת. צורה כזאת. כן. אוקיי? כן. עכשיו בואי לכיוון, המשקפיים. כן. מצליחים לראות עינה? כן. לא, תזיז את הכוסות. גם את הכוס שם. כן, אני אזיז. כן, זה עכשיו רואים. רואים? כן. בטוח? כן. אוקיי. לא תמיד זה מצליח, אבל ננסה. שימי עליי את היד, בואי איתי לכיוון הכוס. יפה, לכיוון המשקפיים? כן. אוקיי. למעלה, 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 אוי, למעלה. ואיך עשה את זה? וואו. יותר מזה, אני רוצה לעשות...